סליחה גבירותיי ורבותיי, שלום לכם ושלום וברוכים הבאים לערוץ שלנו, ערוץ טוב. אנחנו משדרים באתר שלנו ובערוץ היוטיוב, ואתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה ואתם מקבלים את התכנים הרבים מאוד שלנו, הישר עליכם ולפני כולם. אנחנו נודה לכם על כך. אנחנו בשיחה שנייה עם אחד מחשובי חוקרי והוגי והמשפטנים ופרופסור למשפטים וגם שר המשפטים לשעבר, הפרופסור דניאל פרידמן, שבזמנו ניסה ושם על השולחן היצע גדול של תיקונים למערכת המשפט הישראלי, לא הספיק כפי שהיו אז הנסיבות הפוליטיות, ומה שהוא סיפר לנו בשיחה הקודמת, שגם אותו רדפו, אנחנו דיברנו על שרי משפטים שהיו רפורמטורים וניסו להרוס אותם והעמידו אותם לדין בכל כיוצא באלה, והוא סיפר שגם לא עשו את זה וניסו, באו כל מיני תלונות ומכתבים, אבל את הרע מכל, העמדה לדין, את זה הם לא זכו. לא, אני רק רוצה להבהיר, זה לא בא מצד הפרקליטות. הצעדים כנגדי... כן, זה בא מכתבים שניסו. לא הפרקליטות, לא היועץ המשפטי, הצעדים האלה, אנשים חיצוניים חשבו שהם יכולים לעשות טוב ולהגיש תלונה. כלומר, אתה התכוונת לעשות רע ולהגיש תלונה. זהו זה. הפרופסור דניאל פרידמן, שלום לך, עוד לא אמרתי לך שלום, ואני בשיחה שלנו הזו, בשיחה הקודמת, המרתקת ביותר, על גילוייה, אתה דיברת, אנחנו דיברנו על הכשלים הגדולים ועל הרעות החולות בתוך המערכת המשפטית, מלמעלה עד למטה. לטעמי אגב לא מספיק, היינו צריכים להקדיש לזה עוד זמן, אבל זה עוזר. היום אני רוצה לדבר על רעיונותיך לתיקון עולם במלכות שדי, נקרא לזה תיקון עולם בממלכת המשפט. בבקשה, מה צריך לתקון? אבל מראש אני מזהיר אותך. אינני רוצה לעסוק רק במערכת שנקראת בית המשפט העליון, אני רוצה לעסוק בפרקליטות, כמובן בית המשפט העליון, הפיצול של התביעה מול היועץ המשפטי לממשלה, אם כן, שדה גדול של דברים. בבקשה, בוא נתחיל, אם אתה רוצה להתחיל. אז זהו, אני לא יודע, כמו שאתה אומר, השדה הוא מאוד מאוד רחב, יש הרבה מאוד נושאים, שזו תופעה או תוצאה של העובדה שהמערכת הזאת נמצאה מחוץ לכל ביקורת במשך עשרות שנים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על סדר גודל של 40 שנה שהיא מחוץ לכל ביקורת, ובמשך ה-40 השנה האלה היא הולכת ומרחיבה את סמכויותיה בכוחות עצמה. זאת אומרת, בית המשפט העליון למשל מעניק לעצמו סמכויות, הוא מדי פעם מקנה לעצמו סמכות נוספת, נושאים נוספים שהוא יטפל בהם. הוא גם, למשל, מרחיב את האחריות בתחום המשפט הפלילי. ואז יש לזה כמובן השלכות לגבי אזרחים רבים ולגבי יכולת הפעולה של התביעה הכללית. תן לי דוגמה בבקשה, רגע פרופסור פרידמן, סליחה. תן לי דוגמה להרחבת התחום הפלילה, כך שזה משפיע על האזרחים, ובמלא רבים הם יועמדו לדין שקודם לכן לא. אם אתה לוקח את העבירה של הפרת אמונים, שזה עבירה שלא שמרו עליה, זה דבר חדש, זה היה כתוב. היה כתוב בספר החוקים, אבל בספרי החוקים כתובים הרבה הרבה מאוד דברים שלא עשו בהם שימוש, ולמעשה בית המשפט העליון בתקופה שאני קורא לה התקופה הקלאסית, זאת אומרת ב-30 השנים הראשונות שהיו לנו את השופטים הראשונים, הם בפירוש אמרו שהם מתנגדים, זה נגד שלטון החוק, זה נגד המשפט הפלילי, שתהיה משפט פלילי מעורפל. ועבירה פלילית שהיא מעורפלת, שאין לה גבולות, לא מלפנים ולא מאחור, לא מלמעלה ולא מלמטה, זה לא עבירה פלילית מתאימה. ובמילים אחרות, מה שאתה אומר, שהעבירה הזו של הפרת אמונים, היות ואין לה הגדרות, אבל נקרא לזה בתקנות, בפרסומים, בעינני יודע מה, אבל תקנות מוגדרות שאומרות מה זה הפרת אמונים, כלומר, על הכל אפשר להלביש הפרת אמונים, זה מה שאתה אומר. זה נכון. עכשיו אני יכול להוסיף לך עוד הרבה דברים, כמו עבירות של שיבוש הליכי משפט, שהתפשטה
כל, דיברת עם עד או משהו כזה, אתה כבר צפוי לעבירה הזאת הורחבה בצורה עצומה. נוסף לזה, הורחבו כללי הראיות במשפט פלילי. למשל, תרשומת של שוטר, או שיכולים להגיש אותה. כל מיני דברים. בקיצור, היכולת, התחום והעוצמה של המשפט הפלילי, הורחבו בצורה עצומה, מבלי שהורחבה ההגנה לנאשמים, אלא להפך, הנאשמים חשופים ללחצים קשים ביותר. וכמובן, לזה הצטרפה הסימביוזה הזאת בין המערכות. מצד אחד, בית המשפט הרחיב מאוד את סמכויות היועץ המשפטי. הוא קבע קביעה שאין לה אח ורע בעולם, שלראש הממשלה אין זכות טיעון בבית משפט. אם מישהו מגיש נגדו עתירה, תפטר את השר או תעשה ככה, אז בית המשפט אומר, לראש הממשלה אין זכות להשיב לטענה, אלא אם היועץ המשפטי ירשה לו. למה? התשובה היא התשובה שאמרו את זה לרבין בהקשר של המשפט של דרעי הפנחסי, הדרישה לפטר אותם, הם אמרו שהיועץ המשפטי הוא המייצג את המדינה, והוא מדבר בשם ראש הממשלה הסביר, לא זה שמכהן בתפקיד, אלא זה שהוא הסביר. אם הוא לא ירשה לראש הממשלה, והוא יכול לדבר נגד הקליינט שלו, נגד ראש הממשלה האמיתי. שמע, דניאל, היות ואנחנו... לא שמעו על דבר כזה בעולם, זו המצאה כזאת גאונית שנתנה כוח ליועץ המשפטי, שאי אפשר לתאר אותו בכלל. תשמע, אנחנו בקלות, ואני מוכן כבר להיגרר לזה, נמשיך לעסוק ברעות החולות של המערכת, אבל אנחנו לא נספיק לדבר על אותו תיקון עולם, על פי שיטתך, ואני מאוד מאוד רוצה לשמוע את הדברים. אז אנא, בקצרה ביותר, רק הערה שלי, ותשובתך קצרה, ונעבור להצעות שלך. רגע, יש לי... דניאל, שנייה, יש לי רק שאלה קטנה, תשובה קטנה. עד כמה שאני זוכר, אותו גוף שנעליו היום, לכאורה נאמר, שום בקרה באמת וביקורת רצינית, הפרקליטות מינו שופטת שתהיה הבקרת של הפרקליטות, אבל המערכת ידעה לדחוק אותה אל הקיר וממש לרסק אותה, בסוף היא ברחה. לא מזכיר שמות. האם אני צודק בהבנה שלי את מה שהתרחש? נכון, זה ברור. כן, זה מה שהיה. זה מה שהיה. בין השאר, אגב, הגישו נגדה עתירה לבגץ, והיא רצתה לקחת עורך דין שיגן עליה, אז אמרו לא. אנחנו קובעים מי יגן עלייך, מי יגן עלייך, הפרקליטות טובת הלב. זה כמובן חלק מהמשחק. אז אם אתה שואל אותי, אני כאן רוצה אחד הנושאים זה עצמאות בתי המשפט. עד כמה השופטים, לא השופטים שבפסגה העליונים, שופטי הערכאות הנמוכים, היותר נמוכות, הערכאות מאוד חשובות, עד כמה הם עצמאיים בתוך המערכת, עד כמה המערכת פועלת כאיש אחד, עד כמה יש בה היררכיה, כי אנחנו מדברים על זה שהשופט צריך להיות עצמאי, עצמאי בפני מי? כולם פוחדים שהוא יהיה תחת לחץ הפוליטיקאים, הם ילחצו עליו, תעשה ככה, תרשיע את היריב שלי וכולי. הבעיה, אחת הבעיות המרכזיות של עצמאות השופטים, היא עצמאות פנימית בתוך המערכת. וזה נושא שכמעט מאוד, כמעט לא מדברים עליו. למעשה היה רק שופט אחד שמחל הזכיר את הנושא, התייחס אליו, זה היה השופט שלמה לוין, אבל הבעיה עצמה היא בעיה קשה וחמורה. וכיצד אנחנו מצמצמים את ההשפעה הזאת, את השלטון הזה, שיש להרחאה גבוהה כלפי ההרחאה הנמוכה. אז אני אתייחס שני צעדים שעשיתי. צעד אחד היה הקביעת, מה שנקרא קדנציות, לנשיאי בית משפט. היה המצב לפני כשנכנסתי לתפקידי שנשיא בית משפט היה מתמלא לארבע שנים וניתן היה להאריך את זה. כעת מי היה ממנה ומי מאריך, זה היה בשיתוף פעולה של שר המשפטים ו
נשיאת בית המשפט העליון. התוצאה הייתה תלות מתמדת של נשיאי בתי המשפט, בעצם מידה מסוימת בשר המשפטים, אבל במובן הרבה יותר חזק בנשיא בית המשפט העליון. כעת קביעת קדנציות, אומרת, קדנציה אחת של שבע. ואתה, מה הייתה תקנתך? מה תיקנת? יש רק קדנציה אחת של שבע שנים, ואין לחזור עליה. זאת אומרת, אגב, זה היה, זה מתקיים במקומות אחרים. גם לנשיא יש קדנציה. כל העניין, רעיון הזה שיש לך תקופה שלא מחדשים אותה. כי אם אתה מחדשים אותה, אז אתה כבר תלוי במחדש. אז זה צמצום מסוים. אני אתן לך עוד דבר מאוד חשוב, שהיה מדהים. וזה התופעה של מינוי זמני לבית המשפט העליון. השופטים המחוזיים היו, כדי למנות שופט לבית המשפט העליון, עמדת בית המשפט העליון החד משמעית, אמרו לי, זה כמעט יהרג והבל יעבור. שופט מחוזי שנבחר לעליון חייב לעבור תקופת חניכות של להיות שופט זמני, ואז רואים איך הוא ויהיה, ובסדר, ואז אנחנו שואלים עד כמה הוא עצמאי, ויש כאלה שמוע על עצמאות, והם כולם חושבים מה יקרה הלאה, האם אחרי הזמני אני אהיה שופט קבוע וכו'. ומה שינית? הפסקתי את הנוהג הזה, פשוט הפסקתי, אני חשבתי להעביר את זה בצורת חוק, בסוף לא העברתי את זה בצורת חוק, אמרתי שהנוהג הזה נפסק. ואני שמח ששרי המשפטים שהיו אחריי פחות או יותר הלכו בקו הזה, זה שינה לגמרי את מידת התלות שעדיין קיימת בתוך המערכת של השופטים באחרות. פרופסור פרידמן, ברשותך, בוא נעבור לנקודות שונות שנמצאות היום על הפרק, ואני רוצה לשמוע את דעתך אז, היום. הפרדת הפונקציות בתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. מזה יועץ משפטי לממשלה, ומזה תובע רשות התביעה. קודם כל אני תומך בזה, דבר שהעליתי את זה כהצעה בתקופת כהונתי, היחד עם זה, זה חייב לבוא עם ביקורת חריפה מאוד מעל התובע, זאת אומרת שתהיה איזה מועצה, שעם יכולת פיקוח ובקרה, ויכול להיות דבר שאתה הזכרת, גם חסינות של ראש ממשלה, ולו לתקופה מסוימת, על אז בוא, תן לי, חקירות, תן לי, רגע, אני רוצה את הנושא הזה. אתה אומר, הזכרנו את זה בשיחה בינינו, אני רוצה להעלות את הנושא ולראות את הפרולמטיות שלו. אני שואל את עצמי, האם ראשי ממשלה בישראל, בכוונה אני לא רוצה לדבר על ביבי, אני מדבר בכלל ראשי ממשלה בישראל, שחלק לא מבוטל מהם היה בחקירות ועמדו לדין, האם בעת שבה הם נחקרים, ונניח מרחף מעליהם תיק, ואחר כך גם עומדים לדין כמו בכמה מקרים, האם יש להם פניות נפשית לשבת ולהרהר במצוקות הגדולות, או בסכנות, בבעיות, באחת המדינות המסובכות ביותר בעולם, דווקא בשבועות האחרונים, הגעתי למחשבות, אינני יודע, אתה תהיה מורי ורבי בעניין הזה, שכנראה צריך לבטל את האופציה לחקור בכלל ראשי ממשלה בגלל המציאות הקשה של חיינו. אם זה לא, יכול מאוד להיות, אם זה לא משהו כמו בגידה או דבר כזה, או איזשהו, נכון. שהיא אמירה מטורפת, אז אני חושב שאני יכול לומר לך, אני הייתי בתקופת כהונתו של אולמרט. אולמרט, לדעתי, היה מנותק מהעניין. זאת אומרת, הוא קיבל החלטות כמו החלטות בעניין הקור בסוריה, כאילו כל זה לא קיים. מצד שני, הוא כן היה משותק בכל הנושא המשפטי. בסופו של דבר, צריך לטפל במערכת המשפט. אז הוא מנוטרל. אומרים לו, אתה פסול, אתה בניגוד עניינים, אתה לא יכול לטפל בנושא מרכזי שמחייב טיפול. אז אם תזכור שבעצם ארבעת ראשי הממשלה האחרונים, לא, חוץ מה, אני לא מדבר על לפיד ובנט, אבל לפניהם, כולם נחקרו. נתניהו, אולמרט, שרון, בנימין נתניהו, כולם היו בחקירות. אז קשה לחשוב שזה, אני לא יודע, אצל אולמרט אני לא ראיתי שזה משפיע על נושאים אחרים, אבל הייתה לזה השפעה דרמטית
על היכולת שלו לתפקד בתחום המשפט. היה צריך להקים ועדת חקירה, למשל, לפרשה מאוד מאוד חמורה של העלמת האזנות הסתר במשפט של חיים רמון. הרי מה שנעשה במשפט במהלך החקירות והעלמת העדויות האזנות הסתר, זה דבר הרבה הרבה יותר חמור מה שבכלל העזו לייחס לו. אבל זה לא לחקר, ואסור היה לראש הממשלה להתערב בדרישה שהייתה הדרישה שלי להקים ועדת בדיקה לבדוק את העניין. העניין הזה לא נבדק עד היום, ו פשוט אי אפשר להאמין איך תוטה מתחת לשולחן. אז זה מה שקרה. לומר, רק אני רוצה לרנן, אני רוצה לרנן את הזיכרון גם שלי, לא רק של הצופים, ואנחנו צריכים, אני אעלה עוד נושא אחד וזהו, ואנחנו צריכים לסיים. תשמע, האם, זאת אומרת, אני רוצה לשמוע, האם נכון, מה שמככה כפלי זיכרוני, שהיו האזנות שמה שהיה בתוכן זה היה לטובתו של חיים רמון והן נעלמו, אני צודק שזה המדובר? כן, היה שם חומר שהיה מועיל מאוד לזהו, ולא, זה, הם לא, לא, לא סתם נעלמו. נתקבלה החלטה לפרק את התיקים. יש תיק של חיים רמון, שהוא כולל את, אז אומרים, התיק הזה מתפרק לשניים. תיק אחד יעסוק בהטרדה, הטרדה שיחסו לרמון, ולדעתי ללא בסיס, תיק נפרד של האזנות הסתר. בתיק של האזנות הסתר סוגרים אותו. וכשבא עורך הדין של רמון ומבקש לקבל את החומר, הוא מקבל רק תיק אחד. התיק השני איננו, הוא בצד, הוא סגור. פיצלו את את התיקים לשניים, מסרו תיק אחד, כאילו זה לא קיים. זה הסיפור. נורא, ולחיים רמון נגרמו נזקים איומים, אני חושב שסיפור חייו השתנה בעקבות הדבר הזה, טוב. אני גם חושב שנגרם בכל זאת גם נזק למדינה, וכאשר מסלקים, וזה לא המקרה היחיד, כאשר אתה מסלק אדם שיש לו יכולות מסוימות, לפעמים אתה מוצא אדם, נאמר עם יכולות דומות אולי, אבל לפעמים אתה לא מוצא, ולפעמים יש לזה מחיר. אני אמרתי, הבחיר הזה של סילוק אנשים טובים מתפקידים, זה גרם נזק משמעותי. טוב. דניאל פרידמן, נושא אחרון, ואנה בקצרה, ברשותך, כל הנושא של בחירת שופטים לבית המשפט העליון, ואני רוצה מאוד לצמצם את זה, אני יודע, אנחנו צריכים לדבר גם על בחירת ותהליך השופטים לבית המשפט המחוזי והשלום, כי גם שם זה, אבל אני רוצה לגשת לקטע של העליון, בקצרה את מחשבותיך ועמדתך. קודם כל, מותר לשנות את העניין הזה. צריך להבין שבתקופה שקבעו את הוועדה הזאת, ובכל זאת הממשלה עשתה את זה, והכנסת עשו את זה, בכל זאת זה מראה על איזושהי רמה גבוהה מצד הכנסת, מצד הממשלה, שהלכו למעלה, שוויתרו על הכוח. הם ויתרו על הכוח למנות את השופטים, אמרו בוא נעשה מדינה הטובה ביותר, המתוקנת ביותר שאנחנו יכולים, נקים ועדה שתהיה מאוזנת. אבל זה דבר אחד למנות שופטים שיש להם תפקיד מסוים. אם כל התפקיד שלהם זה ליישם את חוקי הכנסת ולפרש אותם, אז אתה רוצה סוג מסוים של אנשים. לעומת זאת, אם הם עוסקים בדבר אחר, אם הם קובעים את הערכים למדינה, אם הם מבטלים חוקים, אם יש להם כוחות אחרים לגמרי, אז זה בדיוק כמו שאתה בוחר לתפקיד אחד, יכול להיות שאתה בוחר לאדם שיהיה מנהל פרויקט דבר אחד, אבל מישהו שהוא אסטרטג לכל המדינה, זה סוג אחר של אנשים, זה סוג אחר של בחירה. לכן, ברגע שבית המשפט העליון שינה את התפקידים של עצמו, נתן לעצמו סמכויות שלא היו לו מעולם, יש לזה גם השלכה על האופן שבו מתמנים שופטים. טוב, ועכשיו שבאור... אני מבקש ממך בזמן הקצר מאוד, דניאל, סליחה, אבל הזמן, אתה לא יודע מה, יושבים לי פה בתוך האוזן. אני מבקש ממך, השינויים הנדרשים בדרכי בחירת שופטי העליון, כלומר, חברים בוועדה וכיוצא באלה, אנא בוא תסכם את הנקודה הזו. דבר אחד, אני לא רוצה שלטון של הממשלה, אני לא רוצה שהממשלה תשתלט
באמצעות המינויים על בית המשפט, למרות שההשפעה הזאת היא מוגבלת. מה כן? אם כך, מה כן? ורציתי להרחיב שאפשרות הרחבת הוועדה על ידי אנשי ציבור, וחשבתי שהאדם שיוכל לבחור אותם זה נשיא המדינה. זאת אומרת, במצב הבלתי מאוזן שאנחנו נמצאים בו, אני חושב שנשיא המדינה, שכמעט שאין לו סמכויות, רצוי להעניק לו קצת יותר כוח, שיהיה איזשהו גוף מאזן כלפי המערכות האחרות, ולתת לו את האפשרות לבחור חברים לוועדה, או למנות חברים לוועדה הזאת לבחירת שופטים, שהוא ייקח מבין אנשי ציבור, אולי דמות של ראש עיר מוכר, או שהצליח בתפקידו, שהוא מקובל בציבור, או דמויות אחרות, לתת לנשיא לבחור את הכוח הנוסף הזה, שתהיה ועדה עם השקפה יותר רחבה ממה שיש לה היום. טוב, אני רק רוצה לתקן באולפן את השורה שכתבתם מתחת לתורה. זה לא החלטה סופית של הנשיא, רבותיי היושבים בקונטרול, אלא מי שיעמוד, אם אני מבין את ההצעה של הפרופסור פרידמן נכונה, להעביר את הסוגיה כולה לידי הנשיא, הנשיא ימנה אנשים. לא, זה לא את הכוח. הוא יהיה אחד הכוחות, הרי הממשלה עדיין ישבו שם שופטים בוועדה, עדיין יהיו נציגים של הפוליטיקה, אבל יהיו עוד נציגים מטעם הנשיא. זאת אומרת, איזשהו כוח נוסף מאזן לתוך הוועדה. שמע, אני אחד מודה לך על השיחה הנרחבת הזאת, גם השיחה הזו, המקפת והמחשבות והרעיונות, אבל אתה העלית רעיון חדש, שנדמה לי עוד לא צף בתוך הפוליטיקה או הציבוריות הישראלית. מעניין איזה הד יהיה לדבר הזה להוסיף את הגורם שנקרא הנשיא, ובזאת לנטרל במידה מסוימת, מרבית קטנה או גדולה, אינני יודע, את הכוח הפוליטי של הפוליטיקאים, הממשלה וכיוצא באלה. הפרופסור דניאל פרידמן, בטרם שאנחנו נפרדים, אני רוצה להזכיר את ספרך הנהדר ששמעתי ממך, שהוא יצא במהדורה חדשה, והספר הרצחת וגם ירשת. אינני יודע אם אתה זוכר, אבל קיימנו פעם שיחה ארוכה טלוויזיונית של מחצית השעה אודות הספר. אני ממליץ לכם, גבירותיי ורבותיי, זה ספר נפלא. הספר הזה לוקח את השפה המשפטית, את הכלים המשפטיים של ימינו, ומתבונן במקרא, במקרה המקרא שלנו. זהו זה. אז גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, תודה רבה לך פרופסור פרידמן, דניאל פרידמן שהיית איתנו, ואנחנו נחזור ונקיים שיחה אחרי שהספר במהדורתו החדשה יגיע לידיי. תודה לכם שאתם הייתם איתנו, אתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה לקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התכנים הרבים מאוד שלנו, הישר לפני כולם. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.